צריך לחזק אצל כל אחד מאיתנו יסוד עצום. מה שכתוב בתורה זה דברים נצחיים לכל החיים. דברים נצחיים, כל מילה שכתובה בתורה היא לדורי דורות, לנצח נצחים. התורה ניתנה לפני אלפי שנים, אבל כל יום מה שכתוב בתורה נמצא כל יום. כל פרשת השבוע זה מה שקורה לאדם באותו שבוע. צריך לחיות עם הזמן, לחיות עם השנה, לחיות עם פרשת שבוע, לחיות עם הזמן הזה, כל אחד צריך לחיות. והקדוש ברוך הוא בפרשת השבוע אומר לאברהם אבינו, לך לך, לך. מה פירוש לך? הלך שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, זה לא רק לאברהם אבינו הקדוש ברוך הוא אומר לך, אלא הקדוש ברוך הוא אומר לכל אחד ואחד מאיתנו, לכל יהודי בכל מקום בעולם, הקדוש ברוך הוא אומר לו, לך, תתחיל להתקדם, תפסיק לעמוד במקום. מה הבעיה של כל אחד מאיתנו? שכל אחד מוצא לעצמו מרחב נוחות, נוח לי בבית, נוח לי בעבודה, נוח לי עם החברים המסוימים שלי, וכל אחד נסגר בחיים שלו במשהו מסוים שנוח לו. הקדוש ברוך הוא אומר לנו לדורי דורות, פרשת השבוע, לך לך, לך, תקום, תלך. העסק לא מצליח, תקום, תלך לעסק אחר. הבית לא טוב, תקום, תעבור למקום אחר. מה שאתה עושה לא מסתדר לך, תקום, תעבור למקום אחר. זה מה שהתורה הקדושה צועקת לנו בפרשת השבוע, לך, לך לך. תפסיק להסתגר במקום שאתה נמצא. תפסיק להיות סגור בעול הרעיון. תפסיק להיכנס לאיזשהו מחשבה ולסגור את הנפש שלך במחשבה הזאת כמו שאין דבר אחר בעולם. לך לך, קום תלך. אתה נמצא במקום לא טוב, אין עבודה, הפרנסה לא טובה, אתה פוחד מה תעשה, אתה פוחד איך תעשה, ואז אתה שוקע ושוקע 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 יותר ויותר ויותר. מה הבעיה של רוב האנשים שהם לא ידעו לקום ללכת בזמן? קדוש ברוך הוא אומר, לך לך, קום לך. זה מה שפרשת השבוע מתחילה לצועקת, לדורי דורות. משהו לא טוב לך, אתה רואה שזה לא דרך השם, אתה רואה שזה לא מסתדר, אתה רואה שהקדוש ברוך הוא פה סוגר לך את כל הדתות, קום לך.